באחריות. אתה הראשון להתקדם ולעצור, אתה תמיד עומד בזמנים, ולבית הספר אתה תמיד מגיע ראשון, ואת כל העבודות מגיש בזמן. לקרקע אתה הולך קבוע, וכולנו גאים בחגורה השחורה שלך. יאלי, אתה יודע לקחת החיים בקלות, וליהנות מהסביבה הבא אתה נמצא. מה אמר לך ברגעים מאושרים האלה? שאתה את ליבנו ממלא באושר.